אין בן נוער שלא מגיע לאיזה הלוואה כפרצוף לבוס שרק רוצה להיפטר מהבעיה. אני ממליץ לרחוץ את הפנים בסבון יהודי כל יום ולטפל עם משחות וכאב. אבל היום אני רוצה להתמקד דווקא בכל מה שאסור לעשות. מסך הסמארטפון שלנו מלא בחיידקים שעוברים הידיים שלנו ישר לפנים. אז כדי שתוכל להימנע מהאקנה, בואו נעבור לוואטסאפ. הלו, אמי, אם אתם שמים לב שמאכל מסוים, המבורגר, פיצה, קפיצה, גורם לפנים שלכם לפרוח, הימנעו ממנו. כשזה נוגע לאקנה, קוקו זה לא בלוף. השיער מאני שירות עשה חינם ומהיר של חיידקים שנמצאים על פיצון קיים ועלולים להפוך נגבי תמימה ונקיה לפיצון. אז פשוט תעשו את השיער. חיתות בקצעים לא תורם לכלום, זה יכול להשאיר צלקות על האור, אז פשוט לא. אם אתם רואים שזה מחמיר, אל תחששו להתייעץ עם רופא. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מזמינים בצ'אט. תרגישו טוב.